הידעתם שאישון סיגריות הורג בכל שנה כ-8 מיליון בני אדם, ושהאישון מקצר את תוחלת החיים של המעשן ב-11 שנה בממוצע? ארגון הבריאות העולמי הכריז כי אישון אינו גורם המוות מספר אחת בעולם הניתן למניעה. חשוב לנו להעלות את המודעות ואת הסכנות שבאישון. אנו מאמינים שבאמצעות המציאות המדומה, המשתמש יוכל לראות ולהרגיש מקרוב את הנזקים וגם את היתרונות בחיים ללא הסיגריות. ממחקרי העבר עלו שלושה מרכיבים עיקריים המסייעים לגמילה מעישון, שהם מוטיבציה וייעוץ, עברת חששות המעשנים ושימוש בטיפול תרופתי. מכאן נולד הרעיון לסמובר, חוויה מהפכנית שתסייע לגמילה מעישון. החוויה שלנו בעצם תגביר את המוטיבציה של המשתמש, להתמיד בתהליך הפסקת העישון ותגרום לו להבין שעדיין לא מאוחר לדאוג לעתיד ולבריאות שלו. המשתמש נכנס למסע המדמה שלושה עולמות שונים. החדר החשוך, מטרתו להרתיע את המשתמש מעישון הסיגריות כתוצאה מהנזקים שנגרמים לגוף. המסדרון, מציג את התאים החולים בגוף המשתמש כתוצאה מעישון, וככל שהמשתמש מתקדם במסדרון, התאים הופכים בריאים יותר. בסופו של המסדרון, המשתמש פותח את הדלת לעבר עולם מואר ובריא, בו הוא נגמל מסיגריות. מטרת החדר היא לחשוף את המשתמש לעולם טוב יותר ללא הסיגריות. תגידו להתראות לסיגריות ושלום לחיים בריאים יותר.